אהלן, אני רוצה להכיר לכם מוצר שהכרתי ממש לאחרונה והיום אני משתמשת בו עם שני הכלבים שלי. מדובר על קולר שבמידה והכלב שלכם ברח מגינת כלבים, משתחרר מרצועה, יצא מהשער ואתם לא יודעים איפה הוא נמצא, בתקווה שמישהו ימצא אותו, הוא יוכל בעזרת הטלפון שלו לסרוק את הקולר בטאג שרשום Scan Here ולמצוא פרטים עליכם ועל הכלב. בנוסף לכל הדבר הזה, במידה והכלב שלכם זקוק לאיזשהו טיפול רפואי, יהיה רשום את הדברים האלה בפרטים של הכלב, ויוכלו ליצור איתכם קשר בהקדם ולהחזיר אותו אליכם. זה מוצר שאני מאוד מאוד ממליצה למען בטיחות הכלב, וכדי שאתם תהיו טיפה יותר רגועים, אם חס וחלילה קורה מצב שהוא נאבד. כל מה שעליכם לעשות זה לקחת כל טלפון, להצמיד את המצלמה לעיגול שרשום עליו Scan Here, בצורה כזאת, וללחוץ כדי לקבל פרטים על הכלב. קיבלנו פרטים על הכלב, ומה שאני עושה דבר הבא זה פשוט ליצור קשר עם הבעלים.